קצת על תהליך רכישת הנכס בארצות הברית. שוב, זה רחוק, זה אחוזים באנגלית, מה קורה, איך עושים את זה, מפחיד, לא יגנבו לנו את הכסף, לא יעקצו אותנו. אחד הדברים המדהימים בארצות הברית שהכל מסודר, והכל פתוח והכל שקוף. זה לא עורך דין שלהם ועורך דין שלי, והם רבים עד מחר מי יהיה הנאמן של העסקה. יש צד ג'. הצד ג' הזה, לגוף השלישי, נקרא Title Insurance ו-Escrow Company. זה בעצם חברה, זה בדרך כלל חברות בנות של חברות הביטוח הגדולות שם, חברות ענקיות, שכל יהודם בחיים זה לשמש הצינור הזה של עסקאות נדל"ן. הם הנאמנים. הם קודם מתחילים בזה שהם בכלל עושים את אימות הרישום, הם בכלל בודקים שהמוכר הוא באמת הבעלים של הנכס, שאני קונה את זה מהבן אדם הנכון. הם עושים את כל בדיקות השיעבודים וניקיון השיעבודים, הם מנהלים את חשבון הנאמנות, כלומר מקבלים את הכסף מהקונה ומחלקים את הכסף, אם זה בין שיעבודים, בין חובות, בין מיסים, מתווכים שצריך, כלומר לכל מי שצריך בדרך בעצם מעבירים את הכסף לפי החוזה. רושמים את הנכס על שם הרוכש בטאבו, במקבילה של הטאבו האמריקאית, ונקודה נוספת מדהימה, הם מבטחים אתכם כקונה כנגד שיעבודים או חובות שלא יתגלו. כלומר, אם בעתיד הם פספסו משהו ומצץ פתאום איזה שיעבוד לעירייה או חוב, או פתאום התגלה שהיה איזשהו צו בית משפט יומיים לפני שסגרו את העסקה והוא לא נכנס בזמן, אתם מבוטחים, הם מבטחים את הצד של השיעבוד, כמובן עד גובה הנכס, לעשות כסף מזה לא תיצאו וגם לא תפסידו. סכום הרכישה מועבר ישירות לנאמן בלבד. לא דרכנו, לא למוכר, לא למישהו שלא מכירים, לא לאף אחד, רק לנאמן, לחברת הביטוח הזאת, ומשם הכל מתחיל. כלומר, העסקאות בעצם בארצות הברית הן בצורה מהותית יותר בטוחות מאשר עסקאות שנעשות בארץ. אחד הדברים שאנחנו מנסים לתת כבטרפליי, וזה בעצם חלק מהצד הישראלי-אמריקאי, שאנחנו נמצאים בשני הקצוות של הגלובוס מהבחינה הזאת, היא בעצם פתרון מקצה לקצה. אנחנו מתייחסים לרכישת הנדל"ן כהשקעה ולא כנדל"ן גרדה. כלומר, מה הכוונה שלי? אנחנו מתייחסים לזה בראש ובראשונה ככסף, והכסף צריך לעבוד, והוא צריך לעבוד בצורה אופטימלית, והוא צריך לעשות את המקסימום עבורכם כמשקיע. ובגלל זה אנחנו לוקחים אחריות מלאה. מההתחלה עד הסוף, בכל התהליך ובכל הסיבוב הזה שתהיו בו. מאיתור ורכישת הנכסים, או אפילו שלב מקדים יותר, מתכנון הפורטפוליו איתכם, איזה סוג של משקיעים אתם, יותר מסוכנים, יותר קונסרבטיביים, וזה משהו שמתבצע בדרך כלל הרבה פעמים חיים, כמו שהצגנו קודם, זה חלק מהצד של המינוף בארץ, איך בונים את זה נכון, איך לא ממנפים יותר מדי, איך נכנסים לעסקה עם הרזרבות הנכונות, זה חלק מהתהליך שבו אנחנו מביאים אתכם מההתחלה עד הסוף, איתור, ניהול השיפוץ וכל הבדיקות שדרושות בנכס, ניהול הנכס באופן שוטף, השכרה, גביית שכר דירה, תשלומי כל ההוצאות השוטפות, אם זה המיסים וועד הבית וכן הלאה וכל הדברים האחרים, תחזוקה שוטפת, אם תחזוקה מונעת או אם תחזוקה בגלל שיש סתימה ביוב שאנחנו צריכים לחלץ איתה, ולפעמים גם תחזוקה מונעת כדי לשמר את ערך הנכס, כדי לוודא שבחמש שנים שאתם מחזיקים אותו, לפני האקזיט, לפני שאתם מוכרים ומרוויחים מהשבח, שערך הנכס בעצם לא ייפול ולא יקרה לו שום דבר קטסטרופלי. ובסופו של דבר אנחנו גם נותנים אתר ייחודי המאפשר למשקיע גישה מלאה לכל המסמכים, הדוחות, ובעצם להיות מסוגל להיות מעקב על הנכס. כלומר, לנסות לתת את האינטימיות המקסימלית שאפשר בזה שאתם רואים באונליין, בריל טיים, מה בעצם קורה שם, עד כמה שאנחנו יכולים. זה אתר שבעצם שקדנו בשישה חודשים האחרונים על הבנייה שלו בצורה מאוד מאוד אינטנסיבית, והוא ממש מושק בימים אלו.